שיר א', בעניין פרשת סוטה. אולי הבעל יש לו סתם תסביך רדיפה, מאשים את אשתו, עכשיו מציקים לה. וגם אם בסוף היא יוצאת, ברוך השם, נקייה, אבל היא עברה חוויות נורא קשות. תשובה. רוצה תשובה לשתי השאלות. הוא צריך עדי כינוי וסתירה. עדי כינוי הכוונה שהוא מקנה באשתו, אומר אני מבקש ממך, אשתי היקרה, תפסיקי לתרועע עם פלוני. הוא חבר שלך. אני מבקש שתפסיקי. צודק. יש עדי סתירה. עדים שהסתתרה. אסור להסתתר. הלכות ייחוד. עכשיו הוא בלחץ אטומי. אולי הסתתרו... אין הניוף. ולכן אין לו תסביר רטיבה. צריך עדי כינוי וסתירה. לא מספיק עדי סתירה. אולי היא לא חשבה, היא לא ידעה, לא ראתה, מה זה, איך אומרה. אבל הוא אמר לה, אני מקנה. הוא צודק שהוא מקנה. או שאת נשואה איתי, וזה לא מספיק עדי כינוי. הוא אמר על זה, אולי הוא לא עשתה כלום. עדי כינוי הוא סתירה. וזה גם השאלה הראשונה. גם השאלה השנייה. מה... בסוף היא לא עשתה כלום, היא סבלה הרבה. מה זה לא נכון, היא לא עשתה כלום. מדי שהיא עשתה. היא הסתתרה. ייחוד. איסור חמור מאוד. שאלה... בית או ג' למה האישה ולא הגבר? איזה אישה ולא הגבר? איש שנואף עם אישה נשואה, שניהם חייבים איתה. סימטרי. שאלה חוזרת. אישה נשואה עם רווק, שניהם חייבים איתה. אבל איש נשוי עם רווקה, הם לא חייבים איתה. אז זה לא סימטרי. תשובה א', עקרונית, מותר לאיש לישא כמה נשים. אבל אסור לאישה לישא כמה גברים. אמנם, ניסה כמה נשים, כן, אבל פה הוא לא נסע, הוא סתם חטא. כן, אבל כיוון שבעיקרון מותר להתרתן, אז זה לא נקרא ניאוף, כי מותר לו כמה נשים. התורה לא אוהבת את זה, ואחת אהובה ואחת צנועה, חרם, רבי גרשום, הכל ידוע. אבל לפעמים, מתירים, גם בימינו, לא תימנים, ולא ספרדים, אלא אשכנזים, לדעת ישראל. למה? האישה הזאת, היא לא יודע מה, היא חולת נפש. היא בבית החולים מאושפזת כל יום וכל הלילה. היא לא יכולה לקבל גט. או האישה הזאת, ברחה לאוזבקיסטן, לך תחפש אותה. טוב. צריך בשביל זה, היתר מהרבנים. מחתימים מהרבנים, ומקבל נייר מודפס מהרבנות הראשית, יש מקרה כזה, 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 וזה, בית הדין אמר שאפשר, לא אישה, ואתה מוכן לחתום, חותם. פעם היה צריך ללכת לרב הזה, לרב הזה, אפשר, בדואר. אז עקרונית,
יעקב אבינו, שתי נשים. זה לא בסדר. אלא מה אתה מציע? שלא יתרתן אחר כך עם רחל? מה אתה מציע? שיגרש את לאה ויגר את רחל? מה אתה רוצה? אז יש מצבי אילוץ. יום אחד, ישבתי באיזה משהו, מאיזה שולחן מסכנים, רבנים, אומר לי, רד דיין, נתנו היתר לאישה, לאיש, להתרתן עם עוד אישה. למה? כי היא לא, היא לא, היא לא יכולה ללד איתי ילדה, או רק בן, או רק בת, וזה. אמרתי, אבל אסור על פי חוקי המדינה. לא, זאת אומרת, אם יש איסור בדין, מותר על פי חוקי המדינה. אבל על פי הלכה, צריך אישור של האישה הראשונה, ככה שנייה, הסכימה. אמרתי לו, הסכימה. כן, הסברנו לה שהוא חייב גם בן גם בת, ואין לו, ועבר הרבה זמן, והיא לא יכולה. הסברנו לה את הכל יפה, הסכימה. אמרתי לו, הסכימה. איך אתה יודע? אחרי שהסכימה, מה היא עשתה? הלכה לחדר הצדדי ובכתה. זה נקרא שהסכימה? לחצתם עליה, עליה, עשיתם לה, כזה סחיטה רגשית. אבל עקרונית, אפשר. ניסה, איש על אשתו. מלך, מותר 18 נשים. רמב״ם, מותר 18 נשים, הוא אומר, אפשר לקר... ופילגשים, המלך יכול לגייס כל מי שהוא רוצה, לצבא או לתפקידים, אתה לצבא, אתה פקיד ראשי, אתה מדען של המלך, מי שהוא רוצה, הוא גם יכול לגייס נשים שהוא רוצה. את טבחית, את מזכירה, לא יודע מה. לקחת אותם נשים ופילגשים. הבנתם את הרמז? בארמון המלך מסתובבים גנרלים, קצינים גבוהים, שרים, לפעמים אנשים מחוץ לארץ, יש כל מיני נשים צעירות. הבנתם מה קורה? לא יקרה כלום. הוא נשוי עם כולם. עכשיו, הכל ברור, הכל נקי. פעם אמר לי אחד, אני מאבטח, שיהיה לך השם ממשלה. תדע לך, שמיר, אף פעם לא נכנסה אישה זרה אצלו. הבנתי מה שהוא אמר, הבנתי גם מה שהוא לא אמר. אז עכשיו, הכל פשוט. הוא נשוי איתם ונגמר. אם כן, זה לא אותו דבר, נשואה עם רווק ונשוי עם רווקה. לא אמרנו שזה בסדר, רק הוא לא חייב מיתה. שאלה הבאה. כן? למה אישה לא יכולה להתחתן עם כמה דברים? כי הנשמה של האישה היא נשמה פרטית. ונשמה של האיש היא נשמה כללית. האישה, בית, האיש, ענייני ציבור ואומה וזה. זה הרב קוק כותב, נשמה כללית, נשמה פרטית. שאלה נוספת, כן? לכאורה עדיין נשארה אי סימטריה, כי אם הגבר הוא משוגע מהבוקר עד הלילה, הוא גם לא יכול לתת את, אז האישה נשארת כל החיים, לא יכולה להתקדם. אין לה היתר מהרבנים. אם האיש משוגע. נכון? נכון, ודאי, זה לא סימטרי. אין לה פתרון. אלא אם כן, יתפסו אותו ברגע שהוא לא משוגע. קורה, יש רגע, מה זה אומר, תופסים אותו. על פי רוב משוגע להיות ירידות, וזה תלוי בדרגת השיגעון. זה... הסיפור המיוחד, הידוע של הגט מקליבה. אחד נתן גט לאשתו,
ולא היה שפוי. הרבנים אמרו, הגט לא שווה. הרבנים אמרו, הגט שווה. מחלוקת. כל הגולה באירופה. כל הרבנים, אחד קטן ככה, חוץ מהגאון מווילנה עמד בצד. לא רצה. ויכוחים כבדים. רבי אברהם אבוש מפרנקפורט. הוא היה מפרנקפורט. הוא אמר שהגט תקין. בקלויז של ברויד ישבו שם גאוני עולם. כתוב פסק שהגט לא שווה. לקח את הפסק, זרק לאש. אמר, פה אני קובע, ולא אתם. אל תתבלבלו. הוא היה ענב גדול מאוד. זה כתוב באחד מספרי הילדים שלי. הוא היה הולך מבית לבית, אוסף כסף לעניים. במלון באים השירים, ניגשתי לשיר, אמר לשיר, בטלן, לך לעבוד, במקום לדאוג וזה, לא אמר מילה. פתאום השיר ראה שהמקל שלו נעלם. אני הזה בגלל שנתתי לו כסף, גנב לי את המקל. רדף אחריו, איפה המקל שלי? אני אומר לכבודו, לקחתי המקל. גם גנב, גם שקרן, נתן לו סטירת לחי. ראש השנה, הרב דורש, העשיר בא, מפלס דרכו, טוק טוק, רואה שהוא נתן סתירה לרב, מתעלף. חדר זדי, שופרי מים, נזכר, מתעלף, נזכר, אמרו אותה. תבקש ממנו סליחה, הוא יסלח לך. הוא אדם טוב. טוב, נגמרת הדרשה, דוחפים אותו, דוחפים אותו אל הרב, שהוא מגיע לבול הרב, אומר לרב, אני מבטיח לכבודו, לא גנבתי לו את המקל. אז הוא היה ענב גדול, רבי אברהם אבוש מפרנקפורט, אבל פה הוא הפוסק. האם הוא משוגע או לא משוגע? מה זה משוגע? יש גם תשובה של הרב קוק. אז הגט מקליבה, זה טונות של כתיבה, והרבה תשובות מתבססות על זה. היה אדם שדיבר, סיפורים שלא היו ולא נבראו, ונתן גט. אמר הרב קוק, הוא לא משוגע. הוא בא מדרום אמריקה. שם ככה מדברים, פלברוס, סיפורוס, שלא היו ולא נבראוס. זה סגנון, הוא לא משוגע. זה סגנון שם, הגט בסדר. טוב, אז לפעמים יש פתרון גם לאישה. אם מוכיחים שהוא לא לגמרי משוגע, או שיש רגעים שהוא לא משוגע. נכון. אז לא תן גט. אבל אנחנו מודים. לפעמים זה בעיה. זה לא סימטרי לגמרי. שאלה נוספת. ואי אפשר למצוא פתרון אחר לאישה, מאשר כל הביזיון הזה, מביאים אותו שם, בגדיה, וזה, וכל הנשים מסתכלות. שאלה טובה. משכנעים אותה, זה למשנה. תודי. זה יחסוך לך כל זה. וזה יחסוך ששם השם ימחק על המים. זה קורה שעושים עבירות. גם ראובן חטא. עם מיטת אביו וזה. אתה רואה, גם אדם גדול חוטא. זה לא נורא. תחזרי בך, תודי. אז פותחים לה פתח. קושיה. חז"ל אומרים, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. המשנה אומרת, גם הוא חטא. המשנה לא למדה גמרא. המשנה לא יודע מה זה תנ"ך בגובה עיניים. תשובה. תלוי על מי אתה מדבר. מה זה בגובה עיניים? בגובה עיניים של השומע. אנחנו לומדים, שראובן לא חטא, 4 קילומטר בספר עינייה להסביר. אבל היא אישה, לא צדיקת הדור,
היא עברה על כינוי וסתירה. אז מה תגיד לה, הרב קוק אומר, על, על הסגב של התהרה, הגנוזה בנשמת ישראל, לא אכפת לה. אמרה, תראה, חטאת, חטאת, קורה, קורה. גם הוא חטא, יאללה, בא בחור. אומר לי, אני תלמיד ישיבה, שנתיים. אבל לפני שהייתי בישיבה, הייתי הולך לנשים פרוצות. כן, ואתה עדיין הולך? לא. מה שאני בישיבה, אני ממשיך. אז מה אתה רוצה? אני מלוכלך? לא. עשית תשובה, כל החטאים נמחקו. אתה נקי, נקי, נקי. יצא הקורן מאושר. אחרי חצי שנה הוא בא, הוא אומר, שוב נכשלתי. אמרתי לו, תראה, אין לי זמן לשטויות. אני רואה שאני עסוק, אני פה, מגיע ספר. אתה מוכן ללכת? אז מה, אז מה? כל דבר כשבקד אתה מבלבל לי במוח, הנה, דווקא יש לי פה הגהה מיותרת של הספר, קח לך מתנה, תלך. אחרי חצי שנה הוא בא אומר, בתגובה שלך, הצלת אותי. בזה שזלזלתי בחטא. הרבה פעמים אדם אומר לי, תראה, אני חוטא בזה וזה, אני אומר לו, גם אני. אבל הפעם לא יכולתי, יש גבולות. כלומר, מה אני? גם אני, גם אני. זה לא, לא, לא קרה כלום. יש לי נכדה, פספסה את ה... איך קוראים לזה? את הבחינות לטסט. שלוש פעמים, הייתה שבורה לגמרי. אמרתי להם כזה, אני נכשלתי שבע פעמים. זה לא נכון. הנה כסף לזה, פרופסור ליבוביץ', הוא נכשל 17 פעמים. בסוף אמר לו המורה, תשמע פרופסור, פה זה לא אוניברסיטה, פה צריך שכל. קיצור, אז לפעמים אומרים ככה, אמרתי לנו על זה, חטא היה מיואש לגמרי, והיה נופל לגמרי. אז בזה אומרים לו, טוב, ראובן, זה לנחם. אז מנסים להציל את המצב. אגב, בסוף הגמרא, בסוף המשנה, סוטה, סוטה, כתוב שבטל. כי מתי דמי סוטה בודקים? אם הבעל הוא מנוקה מאבון, והוא קינה קינה תורה, אבל עכשיו הבעל... הוא מושחת. אז מה? אתה מושחת תלויה בעצמך, אז מה אתה רוצה ממנה? ארצות הברית, 87% של הגברים נואפים. נשים, רק 56%. צדיקות. רק 56%. וכמה יש מספרים בארץ? לא רוצה להגיד. אבל יש. הרבה. על מה דיברנו? שכחתם על מה דיברנו? משכנעים אותם, מה? כל? כן, כל אחד היה נותן. שאלה. יש אומרים, יש אחד באמריקה, הוא פתר אתר ניאוף, שנקרא אשלי מדיסון. זה שמות של בנות. אתר ניאוף, כל הרוצה לנאוף, נכנס לאתר. אני בן כך וכך, זה המקצוע שלי, אני גבוה, אני נמוך, אני שמן, אני חזה, אני מחפש אישה מסוג הזה, זה, צבע עיניים כחול, צבע שיער אדמוני, וכן הלאה וכן הלאה. ובאתר מזווגים ביניהם. כמובן, בעילום שם נכנס. מטורף לי מגמרי. הוא אמר, שמעתי אותו מדבר, אני עושה את זה להציל את הנישואין. אתם מבינים איזה מושחת?
למה זה מציל? אחרי תתגרשו. האתר תורגם לעברית, יהיה לארץ. תוך כמה ימים, מיליון כניסות. 140 אלף נרשמו. נכנסו פצחנים הקרים לאתר, אמרו, או שאתם סוגרים את האתר, או אנחנו משחררים שמות. לא רצו, משטרה, חיפשו, לא מצאו. כי להיות פצחן אסור. לנוף, לא היה פצחן. כל יום שחררו שם. של אדם חשוב ומוכר, בסוף סגרו את האתר. אם כן, לא רואים בעיה לנוף. אגב, לא קוראים לזה בארץ ניוף, קוראים לזה בגידה. לא יודע מה זה משנה. בבר אילן היה כנס על זה, שהרבנים נורא כעסו. פולי-אמוריה. פולי, בלבנית, הרבה. אמוריה, אהבה. הרבה אהבה. צריך הרבה אהבה, לא? ואהבת לרעך כמוך. אבל לרעך כמוך. במקום לאהוב אחת, אוהב הרבה. תגיד, אתם מטורפים לגמרי? לא, פולי-אמוריה. לא אמרנו שזה בסדר. אבל כבר השם הזה אומר שזה בסדר. לא, אישה סוטה זה לא בסדר. איך אתה יודע? סוטה, סוטים, רב אחד אמר, אנשים חיים, איש עם איש, אישה עם אישה, סוטים. פעם פעם פעם, כולם כעסו עליו. אבל הוא צודק, הם סוטים. מה רוצים ממנו? הם לא נורמליים. היא לא נורמלית, האישה הזאת. היא חוטאת, אבל היא גם פסיכית. חז"ל אומרים, אישה כי תסטה, לא אין אישה סוטה, אלא אם כן נכנסת בה רוח שטות. סוטה, שוטה. היא אידיוטית, היא טמבלית. זה לא רק עבירה. זה לא נורמלי, הדבר הזה. זה לא אנושי. זה סטייה. גם רש"י מביא שאישה כי תסטה, איש, לא זוכר את הרש"י, איש איש, גם האיש, גם הקדוש ברוך הוא שנקרא איש, שנאמר השם איש מלחמה. היא חוטאת נגד האיש, היא חוטאת נגד ריבונו של עולם, שנקרא איש, איש מלחמה. כלומר, זה לא איזה גיוון. זה טמטום אנושי, זה רישות כלפי הבעל, וגם כלפי השם. יום אחד, פעם, באנגליה, רב של הקהילה, נאף עם אישה. תפסו אותם. עשו איתו בירור, הוא אמר, אני מודה בעובדות. אני גם מודה שאצלנו, זה לא מקובל. מטורף לגמרי. דבר שזה לא מקובל. ואם היה מקובל, מה זה מקובל? גיוון. מה זה לא מקובל? זה חייב במיתות בית דין. פעם אמרה לי בת אחת שלי, תראה, מה כתב הרב הזה? אני מודה בעובדות בהלכה היבשה ש... ניאוף אסור, אבל חייבים אנו להיות כנים עם עצמנו ולהודות שחבל. אני אומרת לי, אתה יודע? זה יותר גרוע מלנאוף לכתוב דברים כאלה. אדם נכשל, נואף פה שכותב דברים כאלה. אמרתי לה, אני מכיר את הרב הזה. כמה פעמים הערתי לו. למה אתה מתעסק עם החדרניות בבית מלון? חילול השם. לא נכון, נכון, שקרים, לא נכון, נכון, נכון. בסוף, איפה שהרב, איזה יישוב, שחת את השם, צופים, יש יישוב כזה? כן. תפסו אותו על חם. כמובן, אשתו התגרשה, והציבור זרק אותו. לקח להם הרבה זמן
לבחור רב חדש. מכיר את הרב החדש. הוא אומר, הם כל כך הססנים, תגיד להם שלא כל הרבנים ככה, לא כל הרבנים. כל כך פחדו אחרי הטראומה הזאת. אז הוא אומר, הרב האנגלי הזה, זה לא מקובל. לא, זה לא שזה לא מקובל. זה שטות, זה שחיתות אנושית, הדבר הזה. פעם נסעתי באוטו, פחדתי לרדם על ההגה, רדיו. כאן מכון אדלר, ייעוץ נישואין, בלה בלה בלה. כן, אדוני, מה השאלה? אשתי כבר לא מגרה אותי. לא תתגרש. לא, לא רוצה, אישה טובה מאוד. מידות טובות, מטפלת לילדים. אז כך, רזרבית. זה מה שהוא מייעץ, מכון אדלר. דבר אחד ברור. מה שהוא אמר היה ניצוץ של קדושה. לא נרדמתי על ההגה. אחרי ששמעתי דברים כאלה. אחת רזרבית. לא מדבר על שבתאי צבי. שבתאי צבי זה טירוף גמור. שבתאי צבי אמר, כל הראיות מותרות. כי עכשיו זה משיח. זה משיח. כן, משיח. עכשיו יש חילוק. 42 הראיות מותרות. אבל בשבילו, 42 עריות חובה. הוא בא על 42 עריות, כי זה נגד שם בן מן בית. אנא בכוח, אי אפשר לתאר. אז יש תלמידים ש... אחרי שהתאסלם, כולם זרקו אותו לפח, אבל חוץ מחסידים שוטים, שחלק התאסלמו, חלק התנצרו. אלה שהתאסלמו, קטע דונמה, מדי פעם, יש להם טקס, החלפות. שצריך אהבה, לא? צריך לגוון. הפלג הנוצרי, פרנקיסטים. פרנק. גם מושחתים. באמצע בית הכנסת, עושים דברים עם נשים. מישהו אמר לי, הוא מזועזע. מה? עגנון, יש לו סיפור אחד, שהוא מדבר לפרנקיסטים, כן, ו? והוא לא מזדעזע. איך הוא יכול לכתוב על זה בשוויון נפש? לכן, כי תשתה, כי תשתה, סוטה מן הדרך. רש"י אומר, סוטה מדרכי צניעות. צריך להיות צנוע, זה לא צנוע. אגב, מסילת ישרים אומר, יש ניאוף במעשה, יש ניאוף בעיניים, להסתכל דברים לא צנועים, יש ניאוף באוזניים, אישה שרה, יש ניאוף באף, ריח אישה, יש ניאוף בידיים, לגעת. ויש ניאוף במחשבה, הוא אומר, פרק י' אני חושב. כמובן, זה פחות חמור, אבל זה ניאוף. שאלה. על השוויון. רווק, נשוי עם רווקה, לא הורגים, לא אותו, לא אותה. שוויון. אבל אישה נשואה עם איש, לא משנה רווק או נשוי, שניהם חייבים איתה. אז למה אם האיש חושד את אשתו מסותה, ואם האישה יכולה לחשוד באיש? אישה נשואה חושדת אישה נשואה, לא, חושדת האישה נשואה. מה? שהיא עוד עם אישה נשואה. תשובה. רמב״ם, סוטה ג' זין. באותה שעה שתמות היא, ימות הנואף.
שהילקה, שהשקע על ידו. ויראו לו מאורעות שיראו לה, לצבות בטן וליפול ירך. כלומר, האישה שנעפה, כל מה שקורה לו, לה, קורה לנואף, איפה שהיא נמצא, בחדר שלו. פעם נתתי שאול לנשים, שאלו כל השאלות האלה, אמרתי, אמרו, איפה זה כתוב? לקחתי רמב״ם, היה באיזה אוהל יצחק, לקחתי רמב״ם, נפתח ביד דף אחד, בדיוק בדף הזה, ובפנים היה כרטיס ביקור של בית מלון. אמרתי, כמובן, עושים את זה בבית מלון. עוד שיש לי רוח הקודש, אני מדבר. ולכן זה גם קורה לו. בלי שהוא שתה, בלי כלום, שם. שאלה. כן. יכול להיות אבל מצב שהאישה כן מקנה לבעל, והבעל של האישה הסוטה לא מקנה, אז לא יקרה לו כלום בסוף. הבעל של האישה, לא. אם האישה נעפה, זה מה שקורה לו. אבל אם לא משקים אותה. את האישה, אם לא משקים אותה. כן, אז לא יקרה לנו אף כלום. אם לא משקים אותה, לא יקרה לה כלום. אבל האם הבעל הוא רציני וכינה, קינה של טהרה. אלא סוף משנה סוטה, כולם מושחתים, אלא לא אכפת לו. כן. האישה. הבעל, אני מבלבל במשפחולוגיה. הוא שואל, ואם הבעל של האישה נועפת לא יקנה, אז האישה לא תקנה, האישה של הבעל הנועף, למה דווקא תקנה, ואז הבעל לא יקרה בכלום. נכון, נכון, נכון. צריך לעשות טבלה, כי כבר הלכתי לאיבוד. שאלה טובה. האם יש עוד נושא שאפשר לבדוק על פי נס? הוא גנב, לא גנב, כן גנב? תשתתה, שותתה. הוא שיקר. האף שלו גדל. שום דבר. אי אפשר לברר על ידי נס. זה הדבר היחיד. כי המשפחה זה יסוד הכל. בספר אורות, האמון המשפחתי, הקשר בין איש לאשתו, יסוד האומה, יסוד החיים, יסוד הכל, זה לא איזה חץ צדדי. ולכן, נס. ועל ידי הכהנים. ובבית המקדש, ואדמת בית המקדש, כולם מתגייסים לעשות שלום בין איש לאשתו, או לגמור את הנושא. כל כך, רק בנושא הזה יש בדיקה ניסית. כי זה יסוד העולם. לוקחים אדמה של המזבח, בכיור, המראות הצובעות. זוכרים מה זה המראות הצובעות? נשים במצרים תרמו את המראות לעשות את הכיור, המראות שהיו מסתכלות בראי עם בעלה, ומחזקים את הקשר המשפחתי, וזה יחזיקו מעמד כל כך הרבה זמן. איך זה הסיפור? האישה הלכה לשיעור של רבי מאיר. הגיעה הביתה ליל שבת באיחור, בעלה כעסה עליה. אמרת, עופי מן הבית, את לא חוזרת עד שאת יורקת לו בפנים של הרב הזה. הגיעה לשם, סיפרה לחברות, אבל איך היא יכולה לירוק לו בפנים? רבי מאיר ראה, מיד הבין במה נובר, אמר, כואב לי בעין, איך אני צריך רוק,
אין לי רוק. אולי יש למישהו פה רוק. חברות דחפו אותה, דחפו. ירקה לו בעין, חזרה. אבל התלמידים, גם לא טיפשים, הבינו שזה לא באמת. אמרו לו, הרב, הרב, כבד התירה. כבד התירה. אמר, אם הקדוש ברוך הוא מוחק שמו על המים, גם אני יכול. בשביל השלום, ספג כל הדבר הזה. ולמה חוטים? מה פירוש למה חוטים? יצר הרע. אבל למה יש יצר הרע? הסוטה שאומרים לה, תודי, הרבה יין עושה. היא שתה את היין. אז היא לא שולטת בעצמה. ולכן נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה, שמי שעושה אישה סוטה, רואה רש"י מביא, יזיר את עצמו מן היין. אבל זה קיצוני, נכון? סוטה זה קיצוני? קיצוניות הפוכה. רגע, רואה אישה סוטה שלו? לא, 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 לא. עצם העובדה, יש כזאת שחיתות בחברה, אישה סוטה? אתה. קיצוניות הפוכה, להיות נזיר. רש"י אומר ש... זה בגלל שלא נתנו מתנות כהונה. ולכן, בעל כוחה, היא נפגשת עם הכהן. מה בגלל שזה מתנות כהונה? אז מה? מתנות כהונה זה לא בגלל שהכהן צריך לאכול. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא נותן לכהנים לאכול. נותן להם אדמות, נותן לכהן. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים ייתנו לכהן. למה? כדי שיהיה להם קשר עם הכהן. הכהן מגיע, דופק בדלת, שלום אדון כהן, ברוך הבא. הנה תפוזים, הנה דובדבנים, הנה סלט, סלט. הנה כך, כך, לא, הנה כבר במקום הידיים כך, כך, כך. הכהן מסתובב, מדבר עם האנשים, מדריך אותם, מרומם אותם, מקדש אותם. ניתקו קשר עם הכהן. אנשים חיים בכפרים. אין בכל כפר איזה רב שנותן שיעור. יש כבר 10 חבר'ה. אבל הכהן, הוא מסתובב בכל מקום. אבל אתם זורקים אותו החוצה. אז אין לכם השפעה של הכהן. אז אני לא יודעת, מתחוממים. מסקנה, צריך להוציא מן הישיבה מלא. לא חייב להיות כהנים. מכירים את הבדיחה, כן, עיתונאי. הוא אומר, בישיבה שלכם, בישיבת עטרת כהנים, כולם כהנים. אמרת, כן, בישיבת הכותל כולם קטלים. בקיצור, ומתפזרים בארץ. אחד בחיפה, אחד ביפו, אחד בתל אביב, אחד בסדרות, אחד בגולן, אחד בנגב, מתפזרים. יום אחד הייתי בסדרות, הכריחו אותי לתת שיעור בכל בית כנסת, 7 בתי כנסת, בכל בית כנסת היה תלמיד אחד מהישיבה בתפקיד. צריך להתפזר בכל מול אורך הארץ. אז היו כהנים, עכשיו זה תלמידי חכמים. אז לא רציתם קשר עם הכהנים. אז היצר גובר, ואדם נופל וכולו. אין אדם כי תשתה, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסת בו רוח שטות. אגב, אמר הסבא מנור ורדוק, שבימינו אין אדם עושה מצווה, אלא אם כן נכנסת בו רוח חוכמה. כלומר, יהודי פשוט, הוא לא מקיים מצוות כבר. כדי לקיים מצוות צריך הרבה מאוד חוכמה.
רש"י לסיום. ושכב איש אותה שכבת זרע. רש"י, שכיבתה פוסלת אותה, ואין שכיבת אחותה פוסלת אותה. שכיבתה פוסלת אותה, שכב איש אותה, ולא שאיש שכב עם אחותה. כמעשה בשני אחיות שהיו דומות זו לזו. עכשיו אני יודע מה מדובר. במדבר רבה, תת, שכבת זרע, ששכבתה פוסלת, ואין שכיבת אחרת פוסלת אותה. מעשה בשתי אחיות שהיו דומות זו לזו, דומות כנראה. והייתה אחת נשואה בעיר אחת, ואחת הייתה נשואה בעיר אחרת. ביקש בעלה של אחת מהן לקנות בה, על ידי כינוי וסתירה, ולשקותה מים אמרים בירושלים. הלכו לאותה עיר שהייתה אחותה נשואה שם, הם עברו דרך שם. אמרה לאחותה, מה ראיתם לבוא לכאן? מה, לאן אתם נוסעים? אמרה לה, בעלי מבקש להשקות אותי. אמרה לאחותה, אני הולכת תחתייך ושותה, ושותה. אמרה לה, לכי. לבשה בגדי אחותה והלכה תחתיה. מחוקם. והבעל לא הבין. אבל אם היא תשתה, לא יקרה לה כלום. כי היא לא שתתה. מחוקם. ושתתה מאמרים. ונמצאת טהורה. וחזרה לבית אחותה. יצאה לקראתה שמחה וחיבקה. ונשקה. כיוון שנסקה לא זה, לא זה, לא זו לזו, הריחה במים המרים, ומיד מתה. הבנתם מה קרה? זה לא עזר לך אותה. היא מתה. לקיים מה שנאמר, אין אדם שליט ברוח, לכלוא את הרוח, ואין שלטון ביום המוות. טוב, אשרינו שזכינו לטהרה, בעזרת השם.